לקחתי פה, אני שם פה, אני מרחיק אותו, ראית? פה, אני מרחיק אותו. עכשיו אתה, אני מרחיק, מה אתה צריך לעשות? תזכור. פה, כיפה, עכשיו אני פה עמוק. ראית? עכשיו אני פה. ראית? אני פה. עכשיו אני כאן. יד על הפנים פה. זה. היית לוחץ. נכנס עם היד מתחת. לוחץ פה.